חברים, כולם באים להתיישב על שפת המדרכה, יוצאים לטיול. אל תירצה קצת עגבניות, קצת מיץ זה יהיה בסדר. פשוט צריך להבין, להפנים וזה ירד. כן, אני רואה. חברים, באו לטיול. אני הולכת להתראות. אז קדימה. שירוש, איפה יושבים? פה. בואו, כולם לשבת כל הכבוד ליובל שהתיישבה, וליואב, ולארבלי. בואו כולם, לא עלה, בואי חמודה. זה היה ברור. תגידי מבית הצהריים. לקום דודו, קום יפה שלי, קום אריאנו, תעזור לו לקום. תעזור לו לקום. איילה, קדימה, יעלי, בואי חמודה, רדי למטה. כל הכבוד, ננו, עזרת לו לקום? אמיתי, בואי. דודו, בוא, יוצאים לטיול, בוא. זהירות עליו מריאנו. מריאנו תיזהר, תשים לב לעידו. תשים לב לעידו. טוב. אמיר ויפה, אני קוראת אתכם לסדר, אני רוצה לטיול. קדימה, תעזרי לי. אז בסדר, תעזרי לו. קדימה. אוקיי.